היא לא יכולה לנגן אם אתה לא רוקד. כן, נכון, זה אתה צודק. אני מבין שחסר לך בפילים עוד שתי תמונות. אלה לא עובדים? עובדים, זה לא עובד. לא, עוד יותר בפיל, כן, זהו. לפעמים שמה את זה קצר מדי. מרגול, תחללי לו שירקוד, נו. עכשיו אני אראה לכם איך עושים את זה. עכשיו אני אדגים לכם איך עושים את זה, טוב? תראי, זה שיבולת שועל, קש. אני כותב אותו בקיץ כשהוא ירוק, ואני מייבש אותו בתנור. אז הוא מקבל קשיחות. יפה. עכשיו, צד אחד אטום, זה הצד האטום, וזה הצד הפתוח. בצד האטום אני בערך לוקח שליש מעוביו, קצת פחות משליש, מרים לשונית. אוקיי? כן. אחר כך אני עושה שטחים במקבילית. אתה יודע שאני כל ל"ג בעומר אני עולה להילולה במירון עם בוכתה של מאות אלפים וכל הדתיים באים. מה זה אתה עולה? אתה לא משם? אני דובר יידיש, אני מהאזור אבל לא משם. אז... כי אתה נשמע לי מיבנאל. אתה לא מיבנאל? תן לו לספר. גם בכיתה היה מפריע, המורה שלו מאוד כעסה. אז הדתיים הרי תמיד, את יודעת, עם ההתחכמויות שלהם. הוא אומר, פימבוסי דוסי, את יודעת יידיש? הוא אומר, ממה זה עשוי? אז אני אומר לו, מקש. אז הוא חושב רגע, והוא אומר לי, ואתה לא מתבייש לקחת, עכשיו אני לוקח שקל, לוקחת שקל על קש, אמרתי לחנות שלי, הקש בחינם, הרעיון הוא לשקל. עכשיו תגיד את זה ביידיש. לשם סך נשנה מן השקל פרנשטרוי? אבל תנגזו שטרוי. נו, תגיד. אני לא יודע, בערבית. תגיד בערבית. זה תגיד בערבית? כן. גם ערבית וגם יידיש. علي ما تستحي تاخذ شكل اسد العش תסתחי, לא תסתחי. ما تستحي تاخذ شكل عن العش قلت له يا حبيبي العش بلاش الفكر ايوه مصريين ايوه لا اعوذ بالله هي يهودي بعيد عنك بس لا مصري يعني يهودي من مصر يعني תגיד לי, انت منين انت? ليش ندي 2 שקלים? לא? منين انت? انا من امي من وين لا جد انت من يبنئل؟ لا من وين؟ كنت في يبنئل سنين انا حليت ملبس ملبس؟ الشيخ ابو كشك شيخ ابو كشك ولا؟ ايوه الان كانت الشيخ ابو كشك ومن ملبس لوين رايح؟ هنا ملبس جوزنا وطلعنا تبعون. وين تبعون؟ عند البدو؟ جد זה לא מנגן אבל, אתה יודע. עכשיו תספר ביידיש את הסיפור. זה מנגן, זה לא מנגן. פשוט את לא שומעת מה שאני אומר לך. אני שומעת. את לא שומעת. תעזבי עכשיו, סליחה, תעזבי את האצבעות, קודם כל תלמדי להכניס את זה ולהוציא את זה מהפה בצורה נכונה ואז, אני לא כועס, אבל ככה אתם תעמדי פה. תגיד לי כמה עולה השיעור? חזק. שניים טובים, אבל שלא יהיה לי בעיות עם הילדים, אחד ינגן השני לא. תגיד לי, בשביל להיות רואה צריך להיות קודם... אתה יודע מי אמר את זה? אוקיי? זה בסדר, הוא לא היה בסדר, הוא לא עבר.